סוסים, דרים. נו, תמשיכי. סוסים, דרים. היי! נו. סוסים, דרים, עצורים. היי! הדר. דורי, כפרות. הדרוש. סוסים, דרים, עצורים. היי, סוסים, דרים, עצורים. מונמו. איפה הצחוק הזה שהיה? איפה? זהו? נו, צלם. ננו. תעשי. אני עושה לה, אבל עכשיו היא מודעת למצלמה, חבל לנו על הזמן, מונמו. עכשיו רואים את הרגע, תעשי. דודו. מה תעשי? דורי. סוסים, דרים, עצורים. סוסים, דרים, עצורים. ננו. פושקין. פושטילט. היי. סוסים, דרים, עצורים. ננו. מה זה הדבר הזה, המתק הזה? מה זה? מה זה הדבר המתק הזה? היי, אני משוגעת. אמא משוגעת. היי. סוסים, דרים, עצורים. נכון? הם עצרו סוסים? הדרי. סוסים, דרים, עצורים. מונמו. עוד חזור. הלו, תקדוש. פוש. בזלוץ. מה זה הכרס הזאת? מה זה? תרדוונת. הגיע סוף היום, ועוד מעט חלום. היי, חוץ יש לנו צחוק שלך מתועד, נשמה יפה. חיים שלי. זהו, 3 דקות שלום. מספיק, יאללה, קאט. רגע, קאט. אוש, איזה צחוק, איזה בידור.